يا بشار مانك منا خود ماهر وارحل عنا وهي شرعيتك سقطت عنا ويلا ارحل يا بشار يلا ارحل يا بشار يلا ارحل. אנחנו כאן היום באנו להפגין נגד ההפצצות הרוסיות על חלב. עמדו פה עשרות אנשים בעלי מצפון, יהודים, ערבים. המסר העיקרי שלנו זה הפגנת סולידריות עם העם הסורי הנאבק קרוב לשש שנים למען זכותו לדמוקרטיה ולצדק חברתי, למען הפלת משטר הדמים, משטרו של בשאר אל-אסד, שאינו מפסיק לטבוח בעם שלו, ולאחרונה הוא זכה לגיבוי מלא מפוטין, הנשיא הרוסי, שאינו בוחל בשום אמצעי, בהפצצות מהאוויר, בכל אמצעי, כדי להרוג באוכלוסייה האזרחית. באתי לפה להתנגד נגד הפצצות של פוטין באלפו, בחלב, ונגד משטר של פוטין בכללי, זאת אומרת נגד פלישה שלו לסוריה, נגד פלישה לאוקראינה, נגד כל מה שהוא עושה. פוטין הוא אויב לישראל, הוא אויב לרוסיה גם כן. אנחנו ראינו שזה עם שבהשפעת האביב הערבי רצה להפיל משטר דיקטטורי, לבקש חירויות, לבקש חופש, לבקש דמוקרטיה. ראינו איך מהפגנות שהתחילו בדרכי שלום, אסד התחיל להפציץ אותם ולהרוג אותם, והתחילו להיווצר פליטים, והתחלנו לאסוף כסף למען פליטים במחנות פליטים סביב סוריה, זאת אומרת טורקיה, ירדן וכולי. מי ששותק היום, מי שנותן לפוטין להשתולל, וזה כולל את המדיניות הרכה של אובמה ושל העולם שמדבר ונותן לפוטין לרצוח, ביחד עם אסד, הם יהיו אחראים פה להתפוררות, לכאוס, למלחמות, ואנחנו כישראלים רוצים להגיד לעולם כולו, אבל קודם כל לישראלים, בואו לא נשתוק, בואו לא נגיד, זה האויבים, זה הסורים, זה הערבים, מה אכפת לנו? זה ילדים, זה בני אדם, כמונו, כמוכם, הם מסתכלים על מה שאנחנו עושים. אגב, שלחו לנו ברכה היום מכפר סורי, ואנחנו צילמנו אותה, קראנו אותה בעברית וערבית, ואנחנו שלחנו להם, הם מאוד מאוד מודים לכל תמיכה, מאוד זקוקים לכל תמיכה. אני חושבת שיהודים היו זקוקים לתמיכה במלחמת העולם, לא קיבלו מספיק, והיום צריכים ללמוד את הלקח ולתת את התמיכה למי שצריך.